כן, מצוין. אני מתרגש לראות פנים, לא את כולם אני רואה, אבל פנים מוכרות, פנים אהובות, ואני מתגעגע אליכם, וברכות לראש הישיבה, לרבנן, תלמידי הון. נקווה שבקרוב נוכל לראות זה את זה מקרוב ולא מרחוק, לא על צג של מחשב אלא בשר ודם, כאשר הקדוש ברוך ירחם עלינו ויקח את המגפה הקשה הזאת. היינו מברכים שהחיינו ושחלת מרחמתו, אבל בזום אנחנו עוד מסתפקים. אז אני פוסק שלא תברכו, אבל אני שמח, השמחה היא... אני שמח לראות פנים שמחות, וקודם כל אני מתגעגע, אני זוכר כל שיעור בחיבה, באורגה, וחלמויד הזה הוא חלמויד מאוד שונה מבחינתי, משום שבדרך כלל השיעורים הגדולים ביותר שיש לי כל השנה זה חלמויד. אלפי אנשים באים לשיעורי חלמויד, ואני ספון בסוכה שלי, אתם רואים את מאחוריי את כיסותי הסוכה, אז אני רק אשנה קצת את הזווית, אם אתם יכולים לשים לב מה יש על הראש שלי. אם מישהו רואה את התמונה הקטנה שבתוך הכתר, זה הרב מקלויזנבורג. נכון, נכון. וזה קישוט שהבת הגדולה שלי עשתה לפני 35 שנה, וכל שנה זה תועל מעל ראשי, כתר לראשי. אז אני יושב בתוך הסוכה, בבידוד, לא בבידוד מצד חוקי משרד הבריאות, אלא בבידוד, משום שלא מקבל אורחים. אצל הרבה אנשים בגיל שלי זה משבר קשה, השעמום. ברוך השם, אני לא משועמם לרגע קט. יושב ולומד, יושב וכותב. בתקופה הקשה הזו כתבתי יותר מאשר אי פעם בעבר. ואני מקווה שמיד אחרי חג אנחנו נעשה את התיקונים הסופיים. אמור לצאת לאור מנחס אושר על קורונה, הספר יהיה יותר מ-500 עמודים ברוך השם. רק פסקי הלכה ותשובות וקצת שיחות בענייני השעה. אז התבקשתי לומר שיעור קצר. אני מתנצל שזה יהיה קצר, משום שכבר אמרתי היום 1, 2, 3, 4, 6 שיעורים, וזה מספר 7. ברוך השם. כה ייתן השם וכה יוסיף. אמנם מספר 7, אבל חביב עליי כאחת. אז ידועים דברי הבך. הבך מופיע פעמיים, סימן ח' וסימן תוף ר' שקוף ה', אומר הבך. מלבד הגדר הכללי של מצווה סיכס כוונה, שאדם צריך לכוון כשהוא בא לקיים מצוות, ישנן שלוש מצוות שבהן צריך כוונה נוספת. כי בשלוש מצוות, טעמי המצוות מפורשים בתורה, וכאשר המבטא מפורש בתורה, צריך לכוון לה. מה עם שלושת המצוות האלה, אומר הבך? ציצית. שרבי ציצית כתוב להדיא, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי. תפילין, למען תהיה תורת השם בפיך. וסוכה, בסוכס 9:30 יומם, כל העזר בישראל ישו בסוכס, למען ידעו דורסיכם כי בסוכס ישבתי. ומכיוון שתמי המצוות מפורשים בתורה, לכן צריך לכוון. ונחלקו הפרימה גודם והבקורי יעקב, אם הכוונה הזו מעכבת בדיעבד לשיט הסבך, זה דעת ביקורי יעקב תף ר' חפי, או רק לכתחילה. שיטת הפרימה גודם מסימן חפי בהלך הסבלן, וכך גם כותב המשנה ברורי שם. אז הבך מדייק מדברי הטור בסימן תף ר' חפי, הטור כותב שהסוכות היו ענני הכבוד.
שואל הבך, הטור איננו פרשן, הוא פוסק. לא מדובר ברמבן על התואר או באבן עזרא, שצריכים להסביר מה היו הסוכות ההם. ימי מזה נפקא מנה להלוך, למה הטור כותב את זה? מכאן מוכיח הבך שיש בזה נפקא מינה להלוך, כי צריך לכוון לאותם הסוכות, ולכן צריך לדעת למה לכוון. ואני הקטן שואל על הבך, אני חושב שיש מקומות נוספים שהטור כותב דברים שאין בהם שום נפקא מינה להלוך. הטור, כדרכם של רבים מרבסינו ראשונים, גם הפויסקים לפעמים נותן רקע. למשל סימן תף למד, סימן שלם שאין בו שום נפקא מינה להלוך. סימן תף למד קצר, והטור מסביר למה קוראים לשבת הגדול שבת הגדול. הוא מביא את הנס שכתוב במדרש, שאין בזה שום נפקא מינה להלוך. ולכן, אם משום אם הטור כתב על עני הכבוד בהכרח יש בזה נפקא מינה להלוך, הייתי מפקפק. אבל הבך רב גוברי, הוא לא צריך את הדיוק של הטור. הבך כותב את הדברים גם לגבי ציצס ותפילין. וכל האחרונים הביאו את דברי הבך. אחת השאלות הגדולות ששואלים על הטור, למה טור כותב שסוכות היו ענני הכבוד? זה מחלוק עשר בקיבה ורב אליעזר, סוכי יהוד א' ומד בייז. רב אליעזר אומר ענני כבד, אבל רב עקיבא אומר סוכס ממש. ובכל השעס כולו, כשנך לקור רב אליעזר ורב עקיבא, תמיד הלוכה כרב עקיבא. ולכן לכאורה צריך להיות סוכת ממש, ולא ענני הכבוד. אני בסוכה שלי, אומר תמיד לבני ביתי בלילה הראשון, צריך לכוון לענני הכבוד וגם לסוכס ממש. לא רק ענני הכבוד. אמנם הבך ממיס את החידוש שלו בדברי הטור, אבל רבי מן הראשונים לא החליאו, הרמב"ן על התורה במקום מביא את שני השיטות. ספר החינוך מביא את שתי השיטות. אבן עזרא מביא רק את רבי עקיבא, הוא אומר הלוך כרבי עקיבא ולא כרבי אליעזר, סוכות ממש. ולכן אם באנו לחשוש לדברי הבך, צריך גם לחשוש לשיטת רבי עקיבא. ולכן כאשר אנחנו מתיישבים בסוכה, בפרט בלילה הראשון, אבל לא רק בלילה הראשון, בפרט בלילה הראשון, ואנחנו רוצים לקיים את המצווה בשלמותה, בכל פרטיה ודקדוקיה, צריך לכוון, למען ידעו דורסיכם, כי בסוכה סושבתי, גם סוכס ממש, וגם ענני הכבוד. לגבי השאלה, איך הטור פוסק רב אליעזר, כאשר לדעת רב עקיבא זה סוכות ממש? דווקא בישיבה הזאת אני יודע שאתם בקיאים גדולים. חשוב להדגיש מה שכותב הרמב״ם, שלוש מקומות בפירוש המשנה. כותב הרמב״ם שכל כללי הפסיקה שיש בש"ס, ורבים מהם, הלוכי כרבי יוחנן לגבי רשלוקש, כרוב לגבי אביי, הלוכי כרבי עקיבא מחווה רב. כל הכללים האלה תקפים רק כאשר נחלקו בהלכתא גבורתא. אבל כאשר מדובר במחלוקת בביורי המקראות, כאשר מדובר במחלוקת בענייני חסידות ומוסר, אין כללים. כך כותב הרמב״ם בשלוש מקורות. פרש המשנה סויטה, פרק ג' משנה ג' סנהדרין, פרק י' משנה ג' שבוע, פרק א' משנה ד'. שלוש מקורות שונים. אז לפי הרמב״ם, לפחות אין קושיה על הטור, למה הוא פוסק רבי אליעזר לא כרבי עקיבא. עדיין צריך הסבר למה הוא מתעלם מרבי עקיבא. אבל לפחות אין קושיה. אבל מתשובת הרשב"א למדתי שלא כרמב״ם. תשובת הרשב"א פעמיים בחלק א', סימן קוף צדיק בייס, ועוד פעם סימן רי, קוף צדיק ד' ריש מם בייס, תשובת הרשב"א. הרשב"א כותב בשתי המקורות, שאנחנו לעולם קרויים בונים למקום, גם כאשר אנחנו לא עושים רצונו של מקום. תמי הרשב"א, אבל בקידוש של למד דבור ונחלקו, בכך רב יהודה ורב מאיר. רב יהודה אומר, בזמן שאויסר רצון לשמוקם קרויים בונים, בזמן שאין אויסר רצון לשמוקם קרויים עבודים,
ורב מאיר יהודה תמיד הלוך כרב יהודה. אומר הרשב"א, כאן זה יוצא מן הכלל, כי יש הרבה ראיות לרבי מאיר. אבל מעצם השאלה של הרשב"א למדנו, שלא כשיטת הרמב"ם. למרות שהמחלוקת הזו היא לא מחלוקת הלכתית. מתי אנחנו קיים בונים, מתי אנחנו קיים עבודים. לא מדובר במחלוקת בהלוך, אף על פי כן, כותב הרשב"א, הלוך כביהודה ולא כרב מאיר. בסיחס מנחס אושו, בחלק הראשון, גם אני כתבתי את דעתי, והבאתי גמרא מפורשת רבי עקיבא עם טונס רופוס, ורב עקיבא אומר לטונס רופוס, זה אנחנו לעולם בנים לקודש ברוך הוא, גם כשאנחנו רשעים, אם הלוכי כרב עקיבא מחווה רב קל וחוי משלוך כרב עקיבא מתלמידיו, ורב מאיר ורב יהודה, כולם היו תלמידיו של רב עקיבא, ודאי שהלוכי כרבי ולא כתלמידיו. אבל מכל מקום, חשוב לדעת את המחלוקת העקרונית היסודית הזו בין הרמב״ם ורשב"א, לגבי כללי הפסיקה, האם הם תקפים גם כאשר המחלוקת איננה בהלוכה, אלא בדרך ארץ, במוסר, בביורי המקראות. אבל אני רוצה לחזור לדברי הבך. אז הבך כותב, כאשר תמי המצוות מפורשים בתורה צריך לכוון אליהם. והבך כותב שיש שלוש מצוות כאלה, ציצית תפילין וסוכה. פרימה גודים, משבצריס, זהב, סבקות נכס, בסימן ח' בלחסיסס כותב, לפי זה צריך לכוון גם בפדיון הבן. שהרי בפדיון הבן הטעם מפורש. אז גם בפדיון הבן צריך לכוון, כאשר אבא פודה את הבן לטעמי המצוות. צודק הפרימה גודים שהטעם אכן מפורש, ואני קורא את הפסוקים האחרונים בפרשת בו. כל פתר רחם תבדה בסה, וכל בחור אדם בבניך תבדה, ואוי כי ישול חבין חמוך עליהם המה, זו איס במרתו אלא בכוי סיגד הציון, ושמי מצאה מבי סבודים. ויהי, כי היא כשופר על שכנו, ירג השם אז כל בחור ארץ מצרים, הבחור הוא דמד פרמה, אמו על קיין. על כן אני זווח לשם כל פתר רחם הסחורם וכל בחור בניי אבדה. הרי להדיה, למה אנחנו פודים את הבן? ואני תמה על הפרימה גודים. אז הבך שכח שיש מצווה של פדיון הבן, אז למה הבך לא מתייחס גם לפדיון הבן? שני גדולי עולם, השואל המשיב, רבי יוסף שאול נתנזון, ובקורי ינקף, בקוריאן כפתף רי שחפי, הלכות סוכה, ובעל שואל ומשיב בהגדה של פסח דברי שאול, שניהם אומרים, שגם רבן גמליאל, פסחים קוף תת זין, כל של היום השלושת דבור המילה לא יצא ידי חובתו, גם זה קשור לבך. ואני אומר, לא קשור. אם זה היה קשור לבך, הבך היה אומר שש, ולא שלוש. פסח מצה ומור, על פדיון הבן. ולכן אני חושב שיש כאן טעות בסיסית. יש להבחין בין טעם לתכלית. הם לא אותו דבר. אמנם הלשון של הבך, טעמי המצוות שמפורשים בתורה, אבל הרבה פעמים אני מסביר את תלמידיי. התורה שאנחנו לומדים זה התורה שלהם, אבל ההגדרות הן ההגדרות שלנו. ולפעמים ההגדרות שלנו מחודדות יותר מאשר ההגדרות שלהם. הם בנו בנייני תורה, הם חידשו הלכות. אולי פחות חידדו את ההגדרות, זה התפקיד שלנו. ואני אומר, לעולם לא צריך לכוון טעמי המצוות. גם כאשר הטעמים מפורשים, לא צריך לכוון אותם. רק כאשר התורה מלמד אותנו מה תכליתן של המצוות. ואם נצטווינו להתעטף בציציס, למען תהיה, למען תזכרו ועשיסם את כל מצווי סי, אז התורה אומרת לנו לא רק מה הטעם של המצווה, אלא מה תכליתה, לאן המצווה הזו אמורה להוביל אותנו, לאן אנחנו צריכים להגיע על ידי קיומה של המצווה. ולכן ודאי, אם התורה רוצה ששם נגיע, צריך לשדל להגיע לשם. ולכן רק כאשר כתוב בתורה למען, למען תזכרו עשיתם את כל מצווי סי, למען תהיה תורה של שם בפיכו, למען יעידו דורסיכם כבסוכו ששבתי,
בדקדוק כותב הבך שלוש, ולא יותר. ולכן פדיון הבן שונה, מצה שונה. גם במצה, פסח מצה ומורר. ואמרתם זבח פסח הוא לשם אשר פוסח על פסחון של בני ישראל במצרים. כן, זה טעם, הטעם מפורש בתואר, אבל זה לא רלוונטי. לא צריך לכוון לטעמי המצוות. גם לא כאשר הטעמים מפורשים בתואר. צריך לכוון רק לתכליתן של המצוות. וזה רק כאשר התואר אומרת, למה נצטווינו? לאן אנחנו אמורים להגיע בקיום המצווה? ועדיין אני שואל שתי שאלות רלוונטיות. שבסיום תאכלו מצה, סלמנטיס, קורסיום סייסחו מארץ מצרים. אז למה במצה לא צריך לכוון? טוב, למען תזכור. תשובה מאוד פשוטה. אין מצווה כזאת לאכול מצה כל שבוע. אין מצווה כזאת. כל שבר השוס, לא מצווה, מצווה זה רק ואל הראשון. המצווה של מצה כלל לא כתובה בפרשס ראי, היא כתובה בפרשס בוי, בערב תרח לו מצויס. שבס יום המצויס תחילו זה רק לאו הבא מכלל עשי. ובלאווים אין כלל דין של כוונה, אין כוונה בשבע אל תעשה. יש מושג של כוונה רק בקום ועשי. ולכן קושיה הזו אין לה מקום. אבל עדיין יש לי קושיה נוספת. גם היא בפרשס ראי. כאשר נצטווינו לעלות לרגל, ולהביא מעשר שני ולאכול בירושלים, למען תלמד לירא את השם אלוהיך. אז למה בך לא אומר גם במעשר שני, צריך לכוון כוונה נוספת? תשובה שלי תפתיע אתכם. אני חושב שאכן גם מעשר שני. אז למה בך לא כותב? כי הטור לא כותב. כי הטור, בניגוד לרמב״ם, לא כותב, לא התייחס למצוות שנוהגות רק בזמן הבית. בניגוד לרמב״ם, שכלל בספר המונומנטלי שלו את כל מצוות התורה. אלה שנוהגים בזמן הזה ואלה שאינם נוהגים בזמן הזה. אבל לא כך נהג הטור. ולכן בתור אין דין של מעשר שני, היא לא נוהגת בזמן הזה, משום שאנחנו לא מעלים מעשר שני לכל בירושלים. ואם זה לא בתור, זה לא בקרוב ביומנו, כאשר הרחמן יקים לנו את סוכת דוד הנופלת, ואני בטוח שיקח לתור לא יותר מחודשיים שלוש להתקן את הספר שלו. אני לא יודע אם כל ההלכות ייכנסו לארבעה טורים, או שם יהיו חמישה טורים, שש טורים, שבעה טורים, אני לא יודע. אולי חלק נוסף של הטור על קודשים, חלק על טהרות. אבל אין לי ספק שתוך כמה חודשים לביאת המשיח נזכה למהדורה חדשה של הטור. ושם יהיו גם הלכות של מעשה שני. גם הבך יתעדכן, ייקח לו שבועיים שלוש לעדכן גם את הבך. אז במהדורת עניינה של הבך אני משוכנע שיהיה כתוב שיש ארבע מצוות שמלבד כוונת המצווה צריך לכוון בהם כוונה נוספת, והרביעייה אכילת מעשה שני בירושלים. למען תלמד לי ירוס השם אלוקיך. הרב. כן? הרב, יש לכאורה גם מצוות הקהל, נדמה לי שגם כתוב שם למען ישמעו ולמען ילמדו. כך זכור לי, אני לא בטוח עכשיו. כן. אבל בניגוד למצוות שאנחנו ציינו, שכולם מצוות שרובצות על הפרט, הקהל במנחס אושו, בדבורים, במהדורה החדשה, יש סימן על הקהל, ואני באמת דן. האם המצווה הזו רובצת על כל אחד ואחד, או שהיא רובצת רק על מלך ישראל? הוא צריך להכיר. ולכן אני לא בטוח שמען ילמדו שם, שייך לומר שכל אחד ואחד צריך לכוון, אולי התורה רק מסבירה מה החשיבות של מצוות הקהל שרובצת על המלך לקבץ את העם, אבל זה הערה טובה, הערה יפה. מה עם פדיון מעשר שני, הרב? פדיון מעשר שני צריך לכוון?
אני חושב שלמען תלמד לירו כתוב כשאוכלים מס השני בירושלים, והתויסות בבובה בסרה אומרים, זה לא דווקא באכילת מס השני, אלא בעלייה לרגל. משום שבאים לירושלים ורואים את הכהנים באבידוסם, אז כל אחד נותן בליבו, הוא יראת שמיים ותלמד תורה. אבל אני לא חושב שזה קשור לפדיון מס השני. הרב, למען תלמד ליראה זה לא אמירה כללית, זאת אומרת, הרי כל המצוות בתורה הם נועדו שנראה את השם, אז איזה משהו מפורט יש פה שצריך להיות למען? אבל אני חושב שמלשון הפסוקים בפרשת ראה ברור שהכוונה הוא כשאתה עולה לירושלים, המטרה, הסיבה שהתורה מצווה לעלות לירושלים זה למען תלמד ליראה. וזה כתוב באופן ספציפי על מעשר שני כשמעלים, אבל מדברי התוספות בבבא בסרא משמע שהכוונה לעלייה לרגל בכלל. אז גם למען תהיה תורת השם בפינו, זה, בפיחו זה, זה מצווה כללית, אבל בכל אופן המצווה קשורה לעלייה לרגל ואכילת מעשר שני בירושלים. הנה. עשרת העשר, אז כל צבוע זר, אחו היועץ הסוד, ואכלנו לפני השם הלוקח, בוקו מה שאיפך לשקן שמישום, מסר דגון חוטרו שביצלחו, למען תלמד לירוס השם הלוקחו כל הימים. אז זה מתייחס ספציפית, כאשר אנחנו מביאים את המעשרות שלנו לירושלים, לאכול שם, וזה הקורבנות והמעשרות שאנחנו מביאים שלהם, למען תלמד לירוס השם הלוקחו. אז אני חושב שגם במצווה הזו מן הסתם הבח יאמר את הדברו. אז עסקנו קצת בכלל גדול, שכל האחרונים מביאים בשם הבח, הלבלנו קצת, הבחנתי בין טעם לתחלית, במנחת אשר פרשת חוקת, מהדורה הישנה, ובקרוב אני מקווה שנזכה גם בשאר החלקים של המהדורה החדשה. יש הליכות גדולה, בכל המרחב הגדול של טעמי המצוות, מתחיל ברב יהודה ורב שמן, עם דרשינן טעמי דקרא, ואני מתייחס לעשרות מקורות בדברי הראשונים והאחרונים, מדברי חז"ל עד דברי האחרונים, מה משקלם של טעמי המצוות. טעמים שכתובים בספרי הקבלה, טעמים שכתובים בספרי הפילוסופים היהודיים, ואחת ההבחנות שהבחנתי, שיש לחלק בין טעמים של המקובלים והפילוסופים לטעמי המצוות שכתובים בדברי הפויסקים שיש להם משקל יתר. אבל זו עריכות גדולה שלא נעריך בה כרגע. אז רק רעיון קצר על הימים. אנחנו מתקרבים לסוף ימי החג. ויצאנו למסע הזה לפני 50 יום. בראש חודש אלול, עברנו תחנות רבות, ואנחנו מתקרבים לסוף הדרך. שמעתי ביהודי פולני, מחוסיד פולני, סיפור מתוק שסיפרתי פעמים רבות. הוא סיפר שבלודג' היה המרכז היהודי השני בגודלו בפוילין, אחרי ורשה. ולודג' היה מרכז גדול של חסידי אלכסנדר. היה שטיבל אחד בלודג' שבו כל ערב ראש חודש אמרו יום כיפור קוטון, וקראו לשטיבל הזה השטיבל של החופץ חיים. מה הסיפור? מה הסיפור? חופץ חיים פעם נקלע ללודג'. במקרה זה היה ערב ראש חודש, הוא שואל את המלווים שלו, וידאו מן מנחה, איפה הולכים להתפלל מנחה? אז ירדו לשטיבל מקומי של חסידי אלכסנדר. אברך ניגש לעמוד, והוא צועק, אשראי, אומר החופץ חיים, יום כיפה קוטן, שאלו החסידים מה זה. אף אחד שם לא ידע מה זה יום כיפה קוטן. אצל החסידים זה דבר חדש. אמר החופץ חיים, ערב לשחוידה, שאומרים יום כיפה קוטן, שאלו החסידים מה זה. אז החופץ חיים הוציא סידור, ודפדף בסידור הראה להם, זה כבר כל הסידורים, לא ידעתם? לא, הרב לא אומר. אם הרב לא אומר, אז לא החסידים לא אומרים, זה מובן מאליו.
אמר החפץ חיים, הם שולח המשל למה הדבר דומה. ואז כמו כל המשלים של החפץ חיים, שהם כל כך יפים, כל כך נוגעים ללב בפשטותם, סיפר החפץ חיים, שני יהודים נפגשים בתחנת הרכבת בוורשה. כדרכם של חסידים, פלוני מושיט את ידו לאלמוני, ויפור תעיד, לאן יהודי נוסע? הוא אומר, אני נוסע לקרקוב. הוא אומר, איך אני שמח? כי גם אני נוסע לקרקוב. אז נוכל בדרך לספר סיפורי צדיקים, קצת ללמוד ביחד. הילכו שניים יחטוב, בלתי אם נועדו. עולים לרכבת, אחרי 10 דקות, תחנה ראשונה, אלמוני פושט את ידו לפלוני, והוא אומר, שיהיה לך יום טוב, אני יורד. אבל אמרתי לי שאתה נוסע לבש, אני לא מבין. הוא מתחיל לצחוק. הוא אומר, אתה אדם עשיר כנראה. אתה יכול לרשות לעצמך כרטיס מוורשה עד קרקוב. זה כרטיס יקר, אני אביון. אני יורד בכל תחנה, נכנס לשטיבל המקומי, פושט את היד, מקבץ קצת נדבות, שיהיה לי מספיק כסף לכרטיס עד לתחנה הבאה. בסוף השבוע אני מקווה להגיע לקרקוב. אם הוא תהיה שם, אני אשמח לראות אותך שם. אבל אני יורד. היי שלום. אמר החפץ חיים לאברכים בשטיבל, הרבי שלכם הוא אדם עשיר, עשיר בזכויות. הוא קונה כרטיס מיום הכיפור, אם זה עד יום הכיפור, בבוא עלינו לטייבו, יכול להרשות לעצמו. אבל אני הינן, אנחנו עניים, אנחנו בכל תחנה, פושטים יד, מבקשים עוד כמה פרוטות, רבוני של אילום, תן לנו עוד, עד לתחנה הבאה, פושטים יד. אמר החפץ חיים, אנחנו צריכים לצור בכל תחנה, צריך לומר עם כיפקות. אחרי משל כזה אתם יכולים לשאר אמרויים כפקות. החסידים סיפרו לאדמור מי היה אורח ומה הוא אמר, אז האדמור ביקש שבשטיבל הזה בכל ערב יש חודש אמרויים כפקות. והיו קוראים לשטיבל הזה השטיבל של החפץ חיים. אז אנחנו עצרנו בכל תחנה. יש חודש אלו ימי הסליחות, ערב ראש השונה, ראש השונה, סייס ימי צובי, יום כיפורים, סוכס. מגיעים לקרקוב, מגיעים לתחנה הסופית. והתחנה הסופית זה סימחסטויר. למה? חייב להיות איזשהו היגיון, איזשהו סדר. ודאי שיש סדר. יראה, אחר כך אהבה. אז בכתבי הארי, וגם בספרי הגאון, כתוב שהחגים רמוזים בפסוקי שיר השירים. שמאל איתך חסרוי שוי, וימינו איתך חבקני. שמאל איתך חסרוי שזה ימים הנרואים. ימינו איתך חבקני זה בסוכות. כאשר אתה מחבק מישהו ביד ימין, זרוע העליון, זרוע התחתון, הם ארוכים יחסית, והיד הוא קצר, זה שניים וטפח. שתי המחיצות וחלק קטן של המחיצה השלישית. שמאל זה מדסדין, ימין זה רחמים. שמאל הייתה חסרוי שזה ימים נוראים. ימין הייתה חבקני, זה האהבה של סוכות, החיבה. זוכרתי לך חסד נעורייך, אהב אסקלולסייך, לך לך אחרי במדבור. וזה ימין הייתה חבקני. ומה זה שמיני הצרס? שמחסטוירו? הביאני המלך הדורוב, נוגילו ונשמחו בו. זה שיא השמחה. שיא הדבקות, הביאני המלך הדורוב רגילה ונשמחו בך. זה שמחסטר. ואני תמיד אמרתי משל, משה למד עובד דוימה. שמיני הצרס אומרים חזל, כאב שומר המשפחה שלו, קוש עליי פרידה אסכם. היו לנו חגיגות אדירות, שבעים פורים, כל אומס ואוילם. עקבו בעדי, קוש עליי פרידה אסכם, הבה נשמח ביחד. זה שמיני הצרס. ומה הקשר לשמחת תורה? משה למד עבדיים, זה משל שלי, לא של החפץ חיים. ילדים באו ממרחקים לבקר את האבא. הדרך הייתה ארוכה וקשה. ימים ונהרות עברו, ערים וגבעות עברו. הגיעו, והשמחה מרקיעה שחקים. נפלו זה על צווארו של זה, והתחבקו, והתנשקו, ובכו מרוב שמחה. אחרי כמה ימים, האבא שם לב
שפניהם של ילדיו נפולות, שואל אותם, למה נפלו פניכם, מה קרה? אמרו לו, עוד מעט זמן אנחנו צריכים לחזור הביתה, ולכן אנחנו עצובים. היה כל כך קשה להגיע, ואנחנו כל כך שמחים להיות כאן, רק חושבים על הפרידה, ועצוב לנו. אמר האבא, אין לכם סיבה להתעצב, ומי אמר שצריכים להיפרד? יש לי הפתעה בשבילכם. אתם באתם אליי. המזוודות שלי כבר ארוזות בחדר הסמוך. אני מצטרף אליכם, ואנחנו לא ניפרד כלל וכלל. לעולם לא ניפרד עוד. אז אנחנו יושבים בסוכה, בצל דמי מנוסה, בזמן שמחוסנו, היה קשה להגיע לכאן. לקח 50 יום, עברנו הרים וגבעות, והשמחה הגדולה, זמן שמחוסנו, הרמב"ם כותב ש... כל המועדים מצווה לסמוך בהם, אבל במי החג הייתה שם שמחה יתרה. מגיע שמני הצרס, עצוב לנו, אומר הקודש ברוך הוא, גם לי עצוב. קושה עליי פרידה שכם. אבל יש לי בשורה בשבילכם. קחו לכם שמחסתו אלה, ולעולם לא מפרד. לעולם לא. אז כתוב בתנא דבי אליהו פרק י"ח, דברים נשגבים ביותר. כל תלמיד שקורא ושונה ועוסק בתורה וקולו נשמע, הקדוש ברוך הוא יושב כנגדו ועוסק עמו. אלמלא דבר זה כתוב, אסור היה לו אומרו וקולו אומרו חייב מיתה. זה לשון תנא דבי אליהו, ואני מוסיף על תנא דבי אליהו. ומי שדבר כזה כתוב, מצווה לו אומרו וקולו אומרו זוכה לחיים. אז בסוכה סך הכל אנחנו יושבים עם המאושפיזים. זה לא מתקרב לרמת הדבקות של הקדוש ברוך הוא יושב כנגדו ועוסק עמו. כמה כובד ראש זה מחייב וכמה שמחה. יושב תלמיד בסלון ביתו, הוא עוסק בתורה, הקדוש ברוך הוא יושב כנגדו ועוסק עמו. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, ילדים יקרים, אל תתעצבו, אתם באתם לסוכה שלי, אבל אני מוכן לבוא לסלון שלכם. למטבח שלכם, בכל מקום, בכל מקום שתשמחו בשמחת התורה, אני אהיה שם, אני אשב שם ביחד איתכם, אני לא אשלח את האושפיזין, אני לא אשלח אחרים, לא על ידי מלאך ולא על ידי שליח, יושב כנגדי ועוסק עמי. לדבקות הזו אי אפשר להגיע בכל דרך אחרת, רק בתור. ולכן זה השיא, שמחסתו אלה. כן הלך, ילדים, אנחנו לא נפרדים. לא נפרדים. אין סיבה להתעצב. קחו לכם שמחסתו אלה, ולעולם לא נפרד. אז תלמידים יקרים, הרבה שמחנו בתוירה, בעזרת השם, שנוכל עוד הרבה לשמוח בדברי תוירה. שיהיה לכולם חג כושר ושמח, שהקדוש ברוך ייקח את המגפה הזו, ונוכל הרבה להגנותו אלה ולהדירה, לא על ידי טכנולוגיה, בדרך שנהגו אבותינו מאז, אברהם אבינו שהיה זקן ויושב בישיבה. אז יהיה חורף בריא. תמיד אנחנו מאחלים חורף בריא. אני חושב שהשנה יש לזה משמעות אחרת. שיהיה חורף בריא לכולנו. מה קורה אצלכם ביישוב אנשים בריאים? דביר, אבא ואמא בריאים? ברוך השם. אני, האמת היא שאני לא אשכח, אבי מורי ביקש ממש למסור אישית לרב, שהוא לא עודכן, בשעה 9 הוא נכנס, הוא לא ידע שהיה את המעבר הזה, הוא לא ממש תכנן להיות, ב-10 וחצי הוא כבר קבע משהו. אבל הוא אמר שהעיקר זה הרצון. אז הוא רצה מאוד. אני מקווה שזה מוקלט, והוא... אם אתם הקלטתם, אז הוא יוכל לשמוע. אז כל טוב לכם, וחג שמח. אפשר לי לשאול שאלה על השיעור? לביאת המשיח, אורח אמן יוקם לנו סוגס דוודה נפונס. חג שמח וחורף בריא וכל טוב, ושנזכה לגאולה שלמה בקרוב. אמן.
תודה רבה. שלום הרב, אפשר לשאול שאלה? כן, בקצרה. לגבי מה שהרב אמר, מחלוקת רשב"א רמב"ם, אז הרשב"א לא אומר שזה מחלוקת בעצם הלכתית לגבי קידושיו קידושין וגיתו גט. זה רק השלכה, אבל המחלוקת במקורה איננה מחלוקת הלכתית. כך אני חושב. אבל אני אבדוק את הרשב"א באותם התשובות שציינתי. לא בדקתי עכשיו, אבל ככה זכור לי, שאומר שקרויים בנים ויש לזה השלכות הלכתיות. לכאורה, למה יש לזה השלכות הלכתיות? ההלכות ברורות במקומות אחרים, בדיני מומר. מפסול, מקשר, לכאורה, המחלוקת רמי ורב יהודה לא קשור להלכה. ההלכות מפורשות באריכות במסכת סנהדרין, מפסול ומקשר. אבל אני אבדוק שוב את הרשב"א. כל טוב לכם. תודה רבה. להתראות. תודה רבה. תודה רבה. להתראות. תודה רבה, חג שמח.